יהושע שטרנפלד, אני נשוי, אב לשלושה, גר בבית הרילית. למדתי בירושלים בתלמוד תורה בובוב עד בר מצווה, עד גיל 13, עברתי לישיבה גבוהה בבני ברק, ככה עד החתונה. כאילו, לימודי חול לא למדנו בכלל בישיבה, למדנו רק לימודי קודש, ובתלמוד תורה למדנו חשבון, הנדסה קצת, חילוק ריש, לא יותר מכך. La comunidad ultraortodoxa es la población más pobre de Israel, dos tercios viviendo por debajo de la línea de pobreza. Estas familias tienen, en promedio, 7 hijos, mientras que el 65% de los hombres no trabajan. Con una educación centrada en los estudios religiosos, a los jóvenes no les enseñan las materias básicas de la educación superior. Por eso, ellos no pueden integrarse al mercado de trabajo en Israel. Halamish, un programa revolucionario, ayuda a productivizar al sector ortodoxo. Con asistencia de Keren Ayesod, el proyecto Halamish capacita a los jóvenes a completar el nivel de estudios de 12 grados para lograr objetivos anteriormente inalcanzables. Aquí, en el Mahon Lev de Jerusalén, jóvenes ultraortodoxos estudian matemáticas, inglés y física. David Bublin, Israel Noach Gansburg. El proyecto Halamish instruye a estudiantes con potencial intelectual apropiado en un programa de 5 años de duración. הרעיון הזה של חלמיש נולד לפני כ-6 וחצי שנים, וחשבנו שמעבר לפריפריה הגיאוגרפית, ישנה גם פריפריה אחרת שהיא פריפריה מגזרית, ולכן בעצם נולד הרעיון לטפל באוכלוסייה החרדית וליצור עבורה את ההזדמנות על מנת שמי שבוחר בכך יוכל גם להשכיל ולרכוש מקצוע מכובד ולהתפרנס יחד עם שמירה על אורח החיים והצביון החרדית. אם לא היה גיבוי של מרן הרב עובדיה יוסף מבחינה רוחנית, רבים מהיושבים פה לא היו מעיזים. הוא כפוסק חשוב מאוד בדורנו נתן לכך גושפנקה. שמי חיים גליק, בן 33, נשוי פלוס 2. המשכתי 5-6 שנים לימודי דיינות בכולל. הרגשתי שאני צריך משהו שאני באופן אישי יותר ארגיש סיפוק אישי מזה. המפגש עם העולם האקדמי ולמי שמגיע מלימוד בחיידר, בישיבה, באמת מעבר לא פשוט. לא יכולתי בו זמנית גם לפרנס בית וגם לממן לימודים. וחלמיש הם אלה שמימנו את כל הלימודים, מהשקל הראשון ועד האחרון, כולל מלגת קיום. אנחנו מלווים את הבחורים האלה, או את האברכים, מתחילת הדרך בכל המובנים, החל מלבנות את המערכת, וכלה בסיוע ובלימוד ומתן שיעורי עזר. חלמיש אפשרו פלטפורמה שאנחנו מגיעים, לומדים את התכנים האקדמיים, אבל במסגרת שאנחנו מכירים. המגזר הזה הוא לא פחות בעל יכולת ובעל כישורים מכל מגזר אחר, ואני חושב שיש סיבה לחשוב שיותר. זה יכול להיות כוח עבודה עצום, כן, ויתרום הרבה למדינה. Al terminar sus estudios, ellos reciben una licenciatura en ingeniería, abriéndoles puertas a prestigiosas carreras de alta tecnología. El programa Halamish también promueve el contacto con otros sectores de la sociedad con quienes no se relacionaron antes, generando respeto mutuo, entendimiento y cooperación entre distintos sectores. אני חושב שזה הנקודה הכי חשובה באחדות זה להבין שלשני יש זכות לחשוב אחרת ממך. חיים לא הייתי חושב בכלל כל כך להתחבר וכל כך לאהוב חברים שהם בכלל לא מהעדה שלי, בכלל לא מהכיוון שלי, בכלל לא מהסגנון חיים שלי. Gracias a Keren Ayesod, Halamish brinda a los participantes una ocasión única para salir del círculo de la pobreza y contribuir al desarrollo económico de Israel. זה הישג, אני חושב, באמת בלתי רגיל. לראות ילד שלמד פה 5 שנים והיום עובד בצ'קפוינט ומרוויח 20,000 שקל,
לא דבר פשוט. הוא התקיים עם משפחתו על 1,500 שקל של מלגה לפני זה. זה לא שהם עזרו בלימודים, זה פשוט בלעדיהם זה לא היה אפשרי בכלל. חלמיש עוזרת לנו לקחת את גורלנו בידינו, לצאת ממעגל של חובות, אבטלה, ולהיכנס לעולם של אקדמיה, של לימודים ופרנסה. ציונות זה הזהות היהודית של ארץ ישראל, של מדינת ישראל, ואני חושב שזה בהחלט מפעל ציוני להביא את המגזר החרדי להיות פעיל בבניית הארץ, כמו שאמרתי, לא רק מבחינה רוחנית, אבל גם מבחינה גשמית.